מאוחר, קמים מאוחר, עד כמה להקפיד איתם על הזמן קרישמה בזמן פעילות? בדרכי נועם, בדרכי נועם, רק בדרכי נועם. רק בדרכי, בלי כפייה. לנדנד להם? לא, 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 בדרכי נועם. הילד יודע. גם יודע מה שטוב, מה שטוב. אז צריך לתת לו עידוד שירצה. עידוד, עידוד שיהיה לו חשק. שיהיה לו חשק. אם בכפייה, אז זה הפוך, זה לא משפיע בכלל. להכריח ילד אסור, אסור להכריח. חינוך בכפייה זה חינוך הפוך. בתוצאה הפוכה. בצורה מעניינת, בצורה בידידות. אם מוכיחים אותו, אז יש אז התוצאה הפוכה. רק בדרכי נועם. שלא ירגיש בכלל שיש ביקורת עליו. ילד מרגיש ביקורת, מרגיש את הביקורת. מרגיש ביקורת, אז זה כואב לו מאוד. גורם לילד לפריקתון. אם מרגיש ביקורת, שלא ירגיש ביקורת. בחינוך זה כלל חשוב בחינוך. שלא ירגיש ביקורת עליו. זה הכלל.